All right, so basically, אז הרנט שלכם תלוי מאוד בעונה. סתם לדוגמה, עכשיו אנחנו פה בפלורידה, פברואר. תראו איזה יופי, אנשים בים בפברואר. תראו איזה חיים פה בפברואר. אבל רוב האנשים לא עוברים עד שמסתיים הבית ספר. מתי מסתיים הבית ספר? רוב המקומות ככה באזור יוני. אז העונה יחסית לסחירויות חלשה עד יוני. אז אתם יכולים להיות משקיעים עקשנים ולהגיד, אוקיי, אני רוצה את מחירי הסחירות המקסימליים, סתם דוגמה, $2,000, ולשבת על השוק עד שאני אקבל אותם. מה קורה כל חודש? חודש ראשון כמה הפסדתם? בפוטנציה $2,000. חודש שני כמה הפסדתם? $2,000. אוקיי. גם חשוב מאוד להבין את התחרות באותו זמן. ברגע שאנחנו באמת נמצאים בעונה שהרבה אנשים עוברים ומשפרי דיור, מה שנקרא, שלא עוברים תוך כדי לימודים, למה? כי אם אנחנו מטרגטים למשפחות, בתים של פרי בדרום שלנו, נגיד הדגם פרימיום הוא 127 מטר רבוע, זה כמו יותר מ-5 בדרום בישראל, שבדרך כלל זה לרוב 120 מטר, 119 מטר בישראל. הדגם גולד הוא 107 מטר רבוע, 1,152 סקוויר פוט. הילדים פה אומרים לי, אבא, תראה, בוא נראה מה יש פה. ברווז! אתם רואים, הוא משפר דיור. ברווז הזה עבר מקנדה לפה. למה? כי לא בא לו להיות בקום. מה שנקרא סנובירד. הנה, יש פה סנובירד. דרך אגב, יש לנו סנובירדס ששוכרים איתנו את הנכס כל השנה, נגיד $2,000. למה? כי אם הם באים לפלורידה, נכס בסדר גודל שלנו, 3 bedroom 2 bath, שזה בישראל 4 bedroom, למה? כי בארצות הברית לא סופרים את הסלון, ומבחינת הגודל הפרימיום זה אפילו 5 bedroom. וואו וואו וואו, וואו, איזה מטוס סילון. יואו, שומע שאתה סילנתי את זה. וואו, תמחאו לו כפיים, תראו איזה יפי. וואו, הוא חוזר! תראה! אוקיי, בוא נעשו! יואו, איזה גדול! וואו, תראו, זה חיים! אני גם רוצה לעשות ככה! תראו למה כיף לו בפלורידה! איזה יופי! תראה, הנה חבר שלו בא לכם! נו, אני שווה $6 לעלות על הגשר הזה? שתיים, אחד! הנה, החבר שלו! אני אחד על הבא! הם יוצאים לבלות ביחד! הנה, זה תום ואלה! בקיצור, וואו, מדהים פה, איזה כיף, זה מה, אפילו הציפורים, זה ככה זה אזור טרופי. אזור טרופי, גם החיות רוצות לבוא, זה בדיוק, בגלל זה נקרא סנובירדס. אז אותם משקיעים מקנדה, מניו יורק, שפשוט בדיוק בתקופה הזאת, מחזיקים את הנכס כל השנה, במקום שלהם $800 ללילה, ב-Airbnb. תראו, דגים להם, דגים. תראו, הם עצרו בשביל להצטלם, אתם רואים? הם עושים פוזה. תלכו לאדם, תצטלמו. תלכי לאדם. עשי תמונה. וואו, תראו. וואו. היי חמודי. היי. היי. תעמדו לידו, אני אצלם אותך. וואי וואי, תראו איך הוא דואי, איזה כיף זה. בא לי כנפיים כאלה. בא לי גם כנפיים כאלה. יש שלוש! אני אוהבת זה פלורידה, כל הדאגות של ישראל לא קיימות פה, איזה כיף. היי! טוב, הקטן, איזה חמודים. לא נראה לי. בקיצור, לחזור לנושא. אותם סנובירדס, מה שאתם רואים פה, מקנדה, אה? יודעים מה זה סנובירדס? לא. סנובירדס זה אותם ציפורים. סיבירדס. כן, זה סיבירד, נכון, זה ציפורי ים, אבל מה זה סנובירד? כאלה שבאים מקנדה או מניו יורק, שקר להם, אוקיי? שהם באים לפה, הם רוצים להיות בשמש, ממש כמו תום ואלה, באתם לפה בשביל השמש, נכון? אני
היברניישן. היברניישן, ככה קוראים לזה? באמריקאית? ראיתי את השלט. אה, נכון, ראית? מייגריישן, היברניישן. יפה. קיצור, אמריקאים לא אוהבים שנוגעים להם בארון, בסדינים, בדברים, אז הם סוחרים את הבתים האלה לכל השנה, ושווה להם, במחיר של יומיים שלושה, הם מקבלים את הבית לחודש שלם, שמבחינתם זה עלות זניחה לבוא באמת לזכור את הבתים האלה. אבל לגבי הנושא שדיברנו מקודם, מבחינת הסחירות, אז מה עדיף לכם עכשיו? לבוא ולהיות עקשנים ולחכות ליוני, ורק אז יוזכר, או להוריד קצת המחיר, 100-200 דולר, לבוא ולהזכיר את הנכס עכשיו, ולמעשה ההפסד על הנייר שלכם הוא, לא יודע, 5 חודשים יהיה 1,000 דולר, וגם החתך דיירים שאתם תוכלו לקבל יהיה הרבה יותר גבוה, כי דווקא הדיירים הטובים, אלה שיש להם קרדיט טוב, אומרים וואלה, אני לא רוצה לשלם הרבה, אני לא חייב, הלנדלורדים רוצים אותי, רודפים אחריי, אז אני אחפש דיל טוב. הרבה פעמים דווקא הדיירים הפחות טובים, שאין להם הרבה כסף בחשבון בנק, יבואו ויסכימו להיכנס לאותם נכסים יותר יקרים, שאותם לנדלורדים עקשניים, שיסכימו להכניס אותם עם פחות בדיקות, בתקווה שהם ישלמו להם את הסכום המלא, למרות שזה אוף סיזן. ומה קורה? אתם מכניסים אותם לחודש אחד, ואז הם יכולים להפסיק שלם, ואז צריך להתעסק עם אביקשנים, בעניינים ונזקים וכו'. אני דווקא בחוזים שלי, אני מכניס דיירים, זה טריק שלי, אל תגלו לאף אחד, דווקא מכניס דיירים ב-100 דולר פחות מהמחיר שוק. למה? כי אני רוצה שהדיירים האלה יהיו מבסוטים, שלא יהיה להם סיבה. תראו את החמוד הזה. בדיוק. נחת. שלא יהיה להם סיבה לעבור וכל הזמן לחפש בתים חדשים, נכון? שהם יישארו בבית שלנו כל הזמן. ושהם לא כל הזמן יעזבו ויחפשו נכס קצת יותר זול. למה? כי לקחתם להם את המקסימום והם כל הזמן יחפשו ופתאום יעזבו לכם. אז להפך, דיירים טובים, עדיף לתת להם איזושהי הנחה שאין להם שום סיבה לחפש ולעבור. ואז למעשה ה-vacancy rate שלכם, הזמן שבו הנכס פנוי, הוא אפסי. למה? כי אותם דיירים הם דיירים טובים, נשארים לאורך זמן, ובלונג רן, בלונג רן אתם עושים יותר כסף, אוקיי? אז סתם לדוגמה, עכשיו בפברואר, אני הייתי מוריד ב-100-200 דולר, מכניס דיירים, כי גם עכשיו יש יותר בתים פנויים, למה? כי פחות אנשים עוברים. ואל תשכחו שכל שנה בחוזה אנחנו יכולים לעלות נגיד ב3%, אז לעלות ב-50-100 דולר בהמשך, וככה למעשה יש לכם גם דיירים טובים, גם מרוצים, אתם יוצרים איתם קשרים טובים, ואין לכם חודשים מתים, וזה ההפסד הגדול, חודשים מתים. עדיף לקבל פחות, דיירים יותר טובים. אז יאללה חברים, בואו נעשה ככה צפייה אחרונה פה. תראו איזה יופי. אנחנו באמצע הים. יפה פה, כיף? איפה אתם יותר רוצים עכשיו להיות בשלג? אופו. והסאי בול. והסאי בול, יאללה בוא נלך לאכול הסאי. Let's go. בוא ניקח את הציפור. אתם צריכים לתת להם שמות. הבלונדיני הזה סנאו סנאו. סנאו סנאו? זה לא M&M? M&M. נראה לי. My name is, my name is, איך קוראים לו? סלים שיידי. סלים שיידי, איך קוראים לזה שם? לא, אחד זה סנאו סנאו, אחד זה M&M. אגב, ומי זה? עושים פרשוט. זה המבורגר בלחמניה. אוקיי, זה המבורגר. עושים פרשוט. כן, איפה הפרשוט? וואלה. רגע, איפה? כן? אני רוצה לראות. נכון, בוא נראה. וואו. יפה. טוב, יאללה. אסאי בול. אתם יודעים איך קוראים לנו? נדלן ו? לעניין. לא צריכה להגיד בהתלהבות, מה זה? נדלן ו? עניין! נדלן ו? לעניין! לעניין!